כה יאמר המעורר, ראה בן הגלות, הנה לדפוק בדלתי לבך כואב, באתי כיום הזה, כיום הזה, יום אשר לא היה עוד כמו לרוע מיום שהלכנו בגולה, יום שכולו כזה ואחרוך דומה, כיום הזה הנה אני בא אליך אך נדכה, ולא להתיימר לפניך בדרכי הסלולה, לא להתנפח ולא לצב אותך, זו המסילה האחת והיחידה, לך בא ותמצא מרגוע, כי לא מרגוע תדע איתי אחי, אף לא שלווה ולא הנאה, כי לאורך אני בא אחי, לאורך לאמור, שאל בן אדם לנתיבות עולם, שאל להדר, היי הדרך, היי הדרך, כי כה יאמר המעורר, ראה בן הגלות, הנה לדפוק בדלתי לבך כואב, באתי כיום הזה, היום הזה אשר היא הדת מולכת בכיפה, ודברי תורה נתמתו וכעברי נגשש באפלה, ונדדו היחידים בודדים לבקש אלוהים, כיום הזה הנה אני בא אליך אך נדכה, לעוררך ולהעלות מחשבתך אני בא, להרחיבה ולחזקה למען לא תובד בחיפושיה הקשים, כי לא מרגוע תדע איתי אחי, אף לא שלווה ולא הנאה, כי לאורך אני בא אחי, לאורך לאמור, שאל בן אדם לנתיבות עולם, שאל להדר,